הסרת משקפיים בלייזר היא אחד הניתוחים השכיחים בישראל ובעולם. ועל התפתחויות בתחום נדבר עם דוקטור שמואל לוינגר, מומחה לניתוחי קטרקט ורפרקציה ומנהל רפואי של רשת עיניים. שלום לך, דוקטור לוינגר. שלום רב. מי הם האנשים שמתאימים לניתוח הסרת משקפיים? בלייזר כמובן. הרשימה ארוכה. למעשה, מי צריך את המשקפיים? מי שמרכיב משקפיים מעל גיל 18, שהמספר יציב, ואין לו מחלות עיניים או מחלות סיסטמיות שיכולות להפריע בהחלמה או בתהליך הניתוחי עצמו. כלומר, המספר צריך להיות יציב. נכון. כן, אצל אנשים צעירים. אוקיי, עכשיו, מי לא מתאים לניתוחי עיניים? בלייזר? בלייזר, למעשה, 30% מהאנשים שמגיעים לבדיקת התאמה לא מתאימים לניתוחי לייזר בשיטת הלייזר הרגילה. כן. סך הכל הבדיקה מאוד יסודית. במשך השנים צברנו ניסיון רב, וזה מה שמאפשר לנו להיות הרבה יותר בטוחים בתוצאות, לחזות ראייה טובה והצלחה של הניתוח. למעשה, ב-30% האלה, או זה אותם אנשים שהמספר לא יציב, אותם אנשים שיש להם איזושהי מחלה בעיניים, כמו גלקומה, דלקת תוכנית, או מחלה סיסטמית, כמו סכרת מתקדמת, או מחלה אוטואימונית, שיובש בעיניים חמור. אותם אנשים לא מתאימים לניתוחי לייזר, חלקם הגדול מתאימים לניתוחים אחרים, אבל בלייזר 30% מהאנשים שמגיעים אלינו למרפאה, אחוז גדול מהם עם מבנה קרנית מעוות כמו קרטוקונוס, שזו מחלה ים תיכונית מאוד שכיחה יחסית, ואנחנו רואים את זה 20% מהאנשים שמגיעים אליי לבדיקת התאמה, הבעיה שגורמת לי לדחות את הניתוח זה מבנה קרנית לא סדיר. איך מתבצעת ההבחנה? אני יודע שזה לוקח כמה שעות אפילו לפעמים. נכון, הבדיקת התאמה אנחנו מתריעים לאלה שמגיעים לבדיקה שזה יכול להימשך 4 שעות. זה מדובר ב-11-12 תחנות שונות של בדיקות, מערכת מאוד משוכללת ומדויקת, שהיום בזכות אותו ניסיון שצברנו ב-30-35 שנים האחרונות, והמכשור המתקדם שהוא חלק אינטגרלי, חשוב מאוד בתוצאות ובהצלחה, לשלול, לעשות ניתוח זה מאוד פשוט. החלק הזה, להגיד אתה לא מתאים, או אתה מתאים לסוג הזה של ניתוח, זה השלב החשוב למעשה להצלחה ולעתיד ולתוצאות טובות. והתוצאות הן מדהימות. זה הניתוח המצליח ביותר היום ברפואה, אני מאמין בזכות אותן בדיקות ההתאמה מדויקות. כלומר, הבדיקות לוקחות הרבה שעות, הניתוח עצמו, כשכבר מישהו מתאים, לוקח די מהר. 10-15 שניות, אולי אפילו פחות, ומאוד מדויק. זה מאוד מדויק, ואנשים יוצאים מרוצים בזכות הניסיון של הצוואר. יש כמה שיטות של ניתוחים, נכון? איזה שיטות קיימות? ניתוח לייזר מתחלק בעצם לשלוש שיטות. שיטה מה שקרה סורפס על פני השטח, השיטה השמרנית, שמלטשים חיצונית עם זו הקרנית. כן. אנחנו בעצם מלטשים פה חיצונית את הניתוח, מה שנקרא... ליטוש של מיקרונים. מיקרונים, זה כולל קילוף האפיטל וליטוש. כיום יש פיתוח חדש של ליטוש, מה שנקרא טרנס-אפיטל, בלייזרים המתקדמים שאנחנו משתמשים בהם, אנחנו יותר לא מגרדים את השכבה העליונה, הלייזר למעשה ב-20 שניות מגרד את הקרנית, את האפיטל יחד, עם הסטרומה, עם השכבה של הקרנית, כדי לתקן את הטעות הרפרקטיבית, או את המשקפיים. כן. על ידי כך, אנחנו בעצם, על ידי שינוי קמירות הקרנית, אנחנו מאפשרים לשנות את חדירת הקרניים לעין, ולתקן את המספר. זה סורפס. השיטה הזאת מותאמת בעיקר לאנשים שיש להם קרניות דקות, עם קרניות לא סימטריות. כלומר, שפעם אי אפשר היה לנתח אותם. אמת. היום הלייזר עצמו, על ידי התיקון מה שקרה טופולינג, לפי הטופוגרפיה, לפי שיוף וצורת הקרנית, אנחנו יכולים לקבל תוצאות מאוד טובות. דרך אגב, זה מומלץ לטייסים, היום טייסים בישראל מאושר להם ניתוחים, יחידות מובחרות, כל מי שעוסק בספורט אקסטרים. למעשה, אחרי הניתוח נראית כמו עין רגילה. אתה לא, בבדיקה הכי קפדנית, לא תוכל להבחן שהמטופל עשה ניתוח לייזר, אלא שינית לו את המספר. עכשיו, יש את התקדמויות בתחום הזה? כי כל פעם יש שיטות חדשות, מכשור חדש וטכנולוגיות חדשות. למשל, מה שאני אמרתי לך, מה שנקרא טרנס-אפיטל, זה קיים בארץ רק 3 שנים. היום יש רק 2 מכשירים כאלה שעושים את הפרוצדורה הזאת.
זה בזכות הלייזר המתקדם, המהיר, עם הקרן עצמה פי 10 יותר מהירה מהקרן הקודמת. המעקב, בהמשך נראה סרט של הדגם של הניתוח. כן. זה אחד ההתקדמויות. דבר שני, כל הנושא של... פה אנחנו רואים את המכשיר המשוכלל הזה. זה מכשיר מחברה גרמנית שהוא פי 10 יותר מהיר מהלייזרים האחרים שקיימים. ולמעשה, הנה פה הלייזר הזה עוקב אחרי העין. והמעקב הוא מתביית אל האישון. הבדיקה של הצילומים של הראשון מתבצעים במרפאה בבדיקת ההתאמה, והם מועברים ישירות למכשיר הלייזר. כאן מבצעים את זה, זה הניתוח המסוג השני שנקרא אינטרלזיק, חיתוך המתלה. הקרן הלייזר הזאת, מהירות שלה 1050 מרץ, פי 10 יותר מהר מהלייזר הקודם שלנו. ואם אתם רואים, כאן מודדים טמפרטורת עין, בזכות הגיוון של הקרן, החום של הקרנית לא עולה, ועל ידי כך התוצאות הרבה יותר טובות ופחות מסכנות את העין. אנחנו בודקים אונליין, הלייזר הזה בודק את עובי הקרנית שנשאר לנו בזמן אמת. כך שאנחנו יכולים על ידי כך למנוע את ההיחלשות הקרנית. בעבר הבעיות הקשות היה מה שקרה אקטזיה, אי יציבות הקרנית אחרי ניתוחי לייזר, בזכות המדידה. עכשיו, מדידת עובי הקרנית, אנחנו מונעים את זה. מה שאתם רואים פה למעשה זה הלייזר הזה עוקב אחרי העין, הלייזר החדש, היום יש שני מכשירים כאלה בארץ, עוקב אחרי תנועת העין בשבעה ממדים, לא שלושה ממדים, ציר X, ציר Y וציר Z, אלא בשבעה כיוונים, ועל ידי כך המדידה הרבה יותר מדויקת. גם אם העין זזה טיפה, המכשיר עוקב אחרי תזוזת העין. מדויק, שבע כיוונים, ציר X, ציר Y, ציר Z, למעלה למטה, רוטציה, והממד השביעי, הוא יודע לפי תנועת עין, הוא מחשב לעין תפנה בתנועה הבאה שלו. מתוחכם מאוד. זה שעת הזכקום. איך נראית ההחלמה? במקרים האלה, מקרה של השיטה הראשונה שדיברנו, החלמה שלושה, ארבעה ימים, במקובל, בגלל שהלייזר עושה את השיוף ולא הבן אדם, ההחלמה מתקצרת ליום וחצי, יומיים. בשיטה השנייה של האינטרלזיק, הסורפס, ששם שני לייזרים עושים את הפרוצדורה, לייזר אחד חותך. חותך ומקלף את ה... מאוד מדויק. פעם היינו עושים את זה עם סכין, אז אחד ל-400 מקרים, היינו תקלה במתלה, היום בלייזר החדש. אני, מ-2003, אני מבצע את הטיפול, לא היה לי תקלה מג'ור אחד במתלה. זאת אומרת, הדיוק הוא ביטחון, מקדם ביטחון. משך החלמה לשאלתך 3-4 שעות, ואתה חוזר לנהוג. זאת אומרת, אתה עושה את הניתוח עכשיו, 3-4 שעות יש לך הרגשה של גוף זר, דמעת וצריבה, כאבים, ואחרי 3 שעות הכל חולף, ואתה חוזר. יש לנו שאלה מהצופים. עברתי לפני חודשיים ניתוח להסרת משקפיים בלייזר, ויש לי יובש בעיניים, מה לעשות? רק בקצרה, כי זמננו נגמר כבר. יובש זה תופעת לוואי הכי שכיחה אחרי ניתוחי לייזר. אנחנו יודעים את זה שזה קיים בין 20-30% מהמנותחים. למעשה, המקובל שזה חולף מעצמו ב-99% מהמקרים. חלק שלא חולף, יש מקום לפלאגים, להשתמש לובריקנטים או טיפות שמגבירות ייצור דמעות ואיכות הדמעות. תודה רבה לדוקטור שמואל לוינגר. תודה לכם הצופים בבית, סיימנו להיום. חפשו אותנו גם באתר ערוץ 10, 10 TV ובאפליקציה, ועד אז, רק בריאות שתהיה לנו. להתראות.